שלח פרעה את העם ולא נחם אלוהים דרך ארץ פלישתים כי קרוב הוא. וננחם העם בראותה מלחמה ושבו מצרימה. פרשה הזאת, פרשת בשלח, פותחת ויהי בשלח. ושאלו כל המפרשים הזה ויהי, וי. למה וי? מי צעק שם וי? ואמרו כמה וכמה צעקו וי בשליחה. עד רבה ועד רבה. היה צריך לשמוח בעצם זה שיצאו ממצרים וגם ראו יצמח צדיק יחזן הקם. הנחת של הבן אדם לא רק עצם זה שהאויב שלו נפל, גם לראות את האויב נופל זה גם מדרגה. אשת לוט לא היה לה את הזכות. אשת לוט עליה השלום מסכנה. שהיא הסתובבה ורצתה לראות את כל התושבים, שם עם טיר אש וגופרית מן השמיים, את כל התושבים כולם הופכים, נהפכים שמה, הקדוש ברוך הוא הפך את כל סדום ועמורה, והיא לא היה לה זכות, גם להינצל בעצמה לא היה לה זכות, הייתה קמצנית אפילו על המלח לאורחים לא רצתה לתת, ומה זה מלח? כמה עולה מלח? ומהקמצנות שלה לא רצתה לתת. הסתובבה, אל תבט לאחריך, לא לך יש זכות ולא לאשתך יש זכות להינצל. לא רצתה לשמוח במה שיש לה, הסתכלה כדי לראות אותם שבא עליהם דין, והנה הפכה לנציב מלח. ועד היום הזה, מסכנה אשת לוט, עד היום לא התגלגלה אף פעם, לכן כותב מרן בשולחן ערוך, הרואה אשת לוט, יברך ברוך דיין האמת, למה שצריך זה דין נורא והיום שהיא תקלועה, היא לא יכולה להתגלגל גם. למה לפי הזוהר פרשת אמור דף פי חט, כל מי שהוא לא נקבר, אי אפשר לגלגל אותו. מתי מתגלגל הבן אדם בגוף אחר? ברגע שהוא נקבר. לכן זה אחד מהטעמים למה אסור להשעות את הגופה. מי צריך לקבור? ברגע שמת, זוהר תרומה קוף מם א', ברגע שבן אדם מת, אמר שמה החכם, הלוואי איך שאני אפטר מהעולם, תיפתח האדמה ואני אכנס בפנים. לא להשעות. אתה יודע כמה צער יש לבן אדם שמשעים את הלוויה? עד שהוא בא, עד שהוא מגיע, עד שהוא הולך. לא מחכים לאף אחד, מכניסים אותו ישר לתוך הבור וסוגרים. זה חמור ביותר. יש בשאלות ותשובות הרדב"ז, שהוא נשאל שם, האם אדם שנפטר יום חמישי, האם מותר להשעות את הקבורה שלו ליום שישי אחרי שעה חמישית כדי להציל אותו מחובות הקבר? הלא סוף סוף זה גם כן בכלל מה שחזל אומרים, להשעות לכבודו של מת. הרי יש בזה כבוד של המת, זה לכבודו, עדיף לו שלא יהיה לו חיבות הקבר. וכותב הרדב"ז בוודאי שלא יועיל להשאיר אותו, במיוחד בשביל זה, לא יועיל, ואם תגיד לי שהוא מצטער מחיבות הקבר, השהייה שמשאים אותו עד למחרת יותר קשה לו מאשר חיבוט הקבר. ככה הוא כותב. משה מפחד? אתה לא מפחד? חכה, נקרא לסמי. אם אתה לא מפחד. מי זה סמי? עוד מעט אתה תראה. אז יצא מכאן כמה מיד צריך לקבור. אשת פוטיפר לא נקברה, היא נשארה עד היום הזה נציב מלח. יש את הנציב שלה בדרך לסדום, מי שראה אותו, דמות של אישה. והנציב הזה, בגלל שהיא נשארת שם על הקרקע ולא נקברה לעולם, היא לא יכולה להתגלגל ולא הגיעה לתיקון שלה, עד אשר יבוא משיח צדקנו ויתקן אותה. על כל פנים, יש כאלה שלא ראויים לראות את הנקמה שעושים באויבים. עם ישראל שמחו כשיצאו ממצרים. ראו את מצרים מקברים את מתיהם. כל מצרים הפכה ליה חורבות, התשתיות, התיאטרונים, הבתי מרזח, הכנסת של המצרים, הכל נחרב, הבתי הדין, המשפט, כל מצרים יהיה חורבות, לא נשאר ממנה כלום. ושמחו, לא רק זה, השמחה הכי גדולה, שהם היו מקברים את האלוהים שלהם, אל תאכלו ממנו בשל ומבושל, עונה במים, אלא ראשו, על קרבב, ככה תאכלו אותו, חגורים, מותניכם, ידיכם, פסח הוא לאדוני. לאכול אותו כשאתם על הסבא, שאדם אוכל משהו כשהוא רעב, זה נותן לו סטיספקשן, נותן לו שמחה.
כאן זכר פסח הנאכל על הסבא, שאתם כבר שבעים, קצים באכילה הזאת, ובכל זאת אתם אוכלים את זה. לא קבעתם שולחן, מקלכם בידיכם, תרמיליכם עליכם, ככה אוכלים את זה חטיף, ככה, זלזול של הזלזול באלוהי מצרים. ואחרי שעשו אותו ריח, כל מצרים הייתה ריח של ברבקיו, כבשים על האש, צלויים. כל הכבשים שהיו שמה במצרים, השאירו תעצמות שלמות. והמצרים התביישו באלוהים שלהם, היו מכניסים את זה מתחת לאדמה, קוברים את האלוהים שלהם. אז עם ישראל שמח כשיצא ממצרים, בפרט בפרשה שלנו, ישמח צדיק כחזן הקם. איפה הם שמחו? הם ראו ויער ישראל את מצרים, מת על שפת הים. הם ראו עין בעין, מי שעיקה בהם בשוטים ובעקרבים, מי שלקח את הילדים שלהם והכניס אותו ליאור. כל הרשעים שהתמרדו ומיררו את החיים שלהם, הם עין בעין ראו איך הקדוש ברוך הוא נפרע מהם. לכן צריך לשמוח בפרשה הזאת, למה היא מתחילה בוואי? הפרשה הייתה צריכה אולי להתחיל בוויה כי שלח פרעו, כל מקום והיה שמחה, והיה כי תבואו אל הארץ. ויהי זה תמיד לשון של צער, ויהי בימי שפוט השופטים, ויהי רעב בארץ, ויהי בימי המלך אחשוורוש, שם כתוב 7:20 ומאה מדינה, היה גם צער. כל מקום ויהי בימי ארמפל מלך וכו'. כל מקום ויהי זה לשון צער, אז למה ויהי בשלח? איזה צער היה פה? יש מי שאומר פרעה צעק ויהי, וכל מצרים גם צעקו ויהי. למה? איך שילחנו את ישראל? למה? הם ידעו שכל הכוח של מצרים זה בזכות עם ישראל שנמצאים שם. בשנת 88 אני חושב, רוסיה התפרקה שם, ברית המועצות היה שם. למה? עלו יהודים לארץ של אמיליה, עלו ביחד איתם, אבל עלו יהודים, זה הקדושה שנמצאת. כמו שראינו על לחומיש גמזו בכף א' במסכת תענית, שאמר להם, כל עוד אני בבית, הבית יהיה מוחזק. מובטח אני שהבית לא יקרוס. רק תוציאו אותי הבית יקרוס. יש ניצוץ שמחיה את הבית. כל זמן שהצדיק בבית, הבית לא קורס. אבל אני יוצא מהבית, הבית יקרוס. עם ישראל נמצאים בתוך איזה אומה. כל זמן שהם נמצאים, לאומה יש תקומה. ויקום מלך חדש על מצרים. מה זה ביקום? המלאך היה לו תקומה ועוצמה בזכות עם ישראל שנמצאו על אדמתו, אז הוא לוקח קומיסיון. רק יצאו, כל מצרים התמוגגה. רק יצאו מברית המועצות, נפלה ברית המועצות ואיננה. אותו דבר גם בתיקון השובבים שאנחנו עושים קריאת שמע על המיטה, שכותב רבנו הארי בשער הכוונות, בדף נ"ו, והמקור של זה בזוהר, פרשת בלק, בדף רי"א, מביא את זה הבן איש חי, פיקודי שנה ראשונה, אות י"ג, שעושים את הכוונות של קריאת שמע, זה כדי להוציא את הניצוץ שנמצא, התלבש הגוף של החיצון על הניצוץ, את הניצוץ של הנשמה הזאת מעלים תחת כיסא הכבוד שיבוא בגוף של בן אדם, והפגר הזה יישאר פגר מת, כי יצא ממנו הניצוץ, ולא יוכל יותר להתקרב אליו. מאוד חשוב לכוון את זה בקריאת שמע על המיטה, זה חלק בלתי נפרד מהתיקון של השובבים. אבל על כל פנים, אתה רואה מכאן, רק עם ישראל יצאו ממצרים, כל מצרים נחרבה, לכן ויהי בשלח פרעה, פנה צדיק, פנה זיווה, פנה הודה, פנה הדרה. ברגע שעם ישראל יצאו ממצרים, כל הזיו, כל הכוח, כל העוצמה, כל היכולות של מצרים נפלו וקרסו והבינו שהם נשארו פגר מת. לכן פרעה לא יכל לסבול. מה זאת עשינו? ויהפך לבב פרעה, ימח שמו וזכרו. ויהפך לבב פרעה. מה ויהפך? אבל אתה אמרת, קום וצאו מתוך עמי, גם אתם, גם בני ישראל, כאשר דיברתם, כדבריכם, קחו וברכתם גם אותי. מה ויהפך? אלא מה? פתאום הוא ראה, כשהם יצאו, נהייתה כל מצרים אפורה. כבר לא היה חיות במצרים. אז ויהפך לבב פרעה, מה זאת עשינו? כי שילחנו את ישראל מעובדנו, מיד הלכו ואת רכבו ואת עמו לקח אמו, והלכו להחזיר את עם ישראל ממצרים. אז יש מי שאומר, מי צרח וי? וי? זה הראשון היה פרעה. השני, עם ישראל צעקו וי. למה? וי שפרעה מלווה אותנו. אנחנו צריכים את הלוויה שלו, הוא מייק שור שהם יצאו ממצרים. וברגע זה שהם ליוו את מצרים, פרעה ליווה אותם, אז אמרו בטח יהיה לו שכר פסיעות על זה. אנחנו לא רוצים שיהיה לו שכר פסיעות, לכן צעקו וי. יש מי שאומר, וי זה משה רבנו צעק וי. למה הוא צעק וי? אמר, אוי ואבוי שראיתי ביציאתם ואני לא רואה בכניסתם.
למה הוא לא יראה בכניסתם? כי הוא אמר, ומאז באתי לדבר בשמך, הראה על העם הזה, והצל לא הצלת את עמך. אתה אמרת שאתה תציל אותם, אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה תראה אשר עשה לפרעו, כי ביד חזקה ישלחם וביד חזקה ירגשם מארצו. אתה תראה, עם עין, אתה, נאו, עכשיו, אתה תראה. אבל מה שאני אעשה אחר כך למלחמת 31 מלכים בארץ כנען, אתה לא תראה. אתה תראה, למה? כי פתחת את הפה ואמרת, ומאז באתי לדבר בשמך הערה לעם הזה. וכי אתה חושד את קודשה ברכות דעבי דינה ולא דינה, ומשה רבנו היה סנגורן של ישראל, הוא בסך הכל רצה ללמד כף זכות על עם ישראל, ובכל זאת נענש, אתה תראה, אחר כך אתה לא תראה. לכן משה צעק וואי, מה הוואי שהוא צעק? וואי שראיתי שהם יצאו ממצרים, אבל אני לא אראה שהם ייכנסו לארץ ישראל. ויש מי שאומר מי צעק וואי, זה קודשא בריך צעק וואי. למה? וואי יהי בשלח פרעו, הם חושבים שפרעו שלח אותם. זה הצער הגדול. אתם חושבים פרעו שלח אתכם? הוא בובה. אני רוצה, אני מכניס לו יתוש אחד קטן, כמו שבגיטין ונבב ראינו על טיטוס, שהקדוש ברוך הוא רצה, עמד נחשול שבים להטביע את הספינה של טוטוס. עמד טיטוס על ירקתי הספינה, שורש נחש יצא צפה. אמר, כמדומני שהאלוהים של אלה כוחו בים, בא פרעו, הטביע את פרעו וחילו בים, בא סיסרא, הטביע אותם בים, יעמוד איתי ביבשה ויעשה איתי מלחמה. זה אמר טיטוס, אמר לו הקדוש ברוך הוא, רשע בן רשע בן בנו של עשיו הרשע, איתי אתה תעשה מלחמה, בריאה קלה יש לי בעולמי ויתוש שמה, עלה איתה ותעשה איתה מלחמה. מיד איך שירד מהספינה, נכנס יתוש, נכנס לו בתוך הנחיר. עכשיו איך תדעו אם היתוש היא נקבה או זכר? תהרגו אותה, אם יש דם זאת נקבה, היא מוצצת את הדם. אם לא, זה לא צחוק, זה לא בדיחה, זה באמת ככה. יתוש, נקבה היא היחידה שעוקצת. הנקבות עוקצות, משה. הנקבות עוקצות, מה? בגמרה, כן. בדיוק, שמה, באותו מקום. עכשיו הבנת למה? ככה זה. אז זה אמר, לכן יתוש עוד היא עוד ושתי, עוד מעט היורצייט שלה, ממזרתה. עוד מעט, היורצייט שלה. למה? היא הייתה מציקה לאחשוורוש כמו יתוש. תקנה לי, תביא לי, תיקח אותי, תוציא אותי, תביא אותי. אז לכן קרה לה, עד שמה עושים ליתוש? מיד הרג אותה. זהו. יש מי שאומר, מי אמר וי? זה תירוץ אחר, קודשא בריך הוא אמר וי. למה? כי 50 עלו בני ישראל מארץ מצרים. אחד מ-50, יש מי שאומר אחד מ-5, יש אחד מ-4. על כל יהודי אחד, 4 ערב רב. יש מי שאומר על כל יהודי אחד 5 ערב רב, ויש מי שאומר על כל יהודי אחד 49 ערב רב. תבינו, 50, יעני כל מה שראיתם את העם הענק הזה שיצא ממצרים, חמישית מהם זה יהודים, כל השאר זה מחשבים מצרים. עכשיו הם התערבבו איתנו, הם חיים איתנו, הם ישראלים כמונו, הם מדברים עברית, הם הכל כמונו, וזה מה, זה ספחת שעם ישראל סוחב איתו כבר מאז, מגלות מצרים, וגם ערב רב עלה איתם. אנחנו לא נקיים, אנחנו לא זך ונקי. יש בינינו הרבה ערב רב, אנשים ישראלים, שאתה לא יודע בכלל שהוא ערב רב. איך תדע מי הערב רב מלא? קודם כל תדע, זה גמרא אומרת שלושה מידות באומה זו, דף עין תת מסכת יבמות, ביישנים, רחמנים, גומלי חסדים. בדף למד בית עמוד בית ממסכת ביצה, גמרא אומרת אני מערב רב קעתי. אלה שהם אכזריים הם מערב רב, מישהו קמצן מערב רב, צריך להיזהר מזה, צריך להיות אדם לארג', לא להיות קמצן בצדקות, בצדקה שיהיה יד פתוחה. תיקון הזוהר, תיקון סמך ת' דף קוף י' ד' עמוד ב', אין גירשת אותי היום מעל פני האדמה. מי אמר את זה? קין. אומר רבי שמעון שם, תראו מה זה נבואה. תראו מה זה נבואה של הזוהר. תיקון סמך ת' דף קוף י' ד'. גירשת אותי היום. לאן הוא גירש את קין? לתקופה שנקראת היום. אמר רבי שמעון, דה אחרית הימים, שעליה כתוב היום אם בקולו תשמעו, שקלו כל הקיצים ואין הדבר תלוי אלא בתשובה, סנהדרין צדיק זין, היום אם בקולו תשמעו, מלמד שגירש הקדוש ברוך הוא את קין לתקופה האחרונה, כל ניצוצות נשמתו של קין הם כאן בדור הזה, ומה כתוב על קין?
כל דמי אחיך זועקים אליי מן האדמה. מה זה דמי אחיך? דרש הזוהר דמי לשון כסף. לשון כסף. שמה עושים הערב רב עכשיו בדור האחרון? חונקים את צאצאיו של אבל מהכסף. הרי פרסמו דוח, משרד האוצר פרסמו דוח, שהשנה הזאת הייתה הכי רווחית במיסים. לא הייתה שנה רווחית למדינת ישראל במיסים כמו השנה הזאת של 2001. למה? שחטו את האנשים כבר, שחטו. למה שחטו אותם? למה? בשביל לשלם. למיסטר ראו, שיושב שם בכנסת, גוי גדול אסימנו. זה שמה. אז זה תראה כמה צריך לבכות על זה, כמה צריך לבכות. כן. והוא חי הכי הרבה בעולם. למה חי הכי הרבה? מאיפה המקור הזה? מהקוראן? מאיפה הבאת את זה? מאיפה הבאת את הדברים האלה? כתוב את זה, בספר הכתובים. הבנתי. בקיצור רבותיי, אז מה שיצא, שאלה צעקו וואי. עכשיו הזוהר כותב, זוהר פנחס רש למד בית עמוד בית, יותר ממה שהערב רב גורמים, יותר ממה שאומות העולם מעכבים את ישראל, הערב רב מעכבים את ישראל. לכן אם אדם רוצה באמת לשמור על היהדות שלו ושל משפחתו, בכל הכוח ישמור עליה, יכתוב מגילת יוחסים, יתחיל לשמור על עצמו, למה ברגע שהגירות תלך ככה כמו שאדם קונה, אני יודע מה, מוכר את החמץ שלו בפסח, תכתוב את השם, תמשוך, מושך את העת, יאללה, אתה יהודי. בלי, בצורה כזאת רשלנית, אז אתה כבר יודע, אתה מבין שכבר זהו, כבר קלו כל הקיצים. אז זה מה שאמר. אה? מי שמתחסן יהיה יהודי. מי שמתחסן יהיה יהודי? מי שמתחסן רשע. יפה. טוב, לא ניכנס לזה. עכשיו, וחמושים עלו בני ישראל, אני לא מבין למה הם צריכים להיות חמושים. אה? למה צריכים להיות חמושים? הרי הקדוש ברוך הוא ילחם להם ואתם תחרישון. בשביל מה הם היו צריכים לעלות חמושים? הרי בפשט של הדברים, אני לא מדבר בדרש אחד מחמישים, אני מדבר בפשט של הדברים. הם לקחו מחרבות, לקחו סכינים, עולרים, מושקו, אני יודע מה לקחו, כל מיני דברים לקחו מהמצרים כדי להילחם. הם היו חמושים. בשביל מה הם צריכים להיות חמושים? הרי השם ילחם לכם ואתם תחרישון. אז למה הם צריכים היו? וגם למה הם עלו חמושים? הרי הקדוש ברוך הוא כבר נלחם להם, ראיתם עין בעין במצרים 10 מכות, דם, צפרדע, כינים, ערוב, השם הולך לפניכם, ועמוד ענן מאחריכם, ועמוד אש מלפניכם. בשביל מה? אז למה הם הולכים? כמה תירוצים. תירוץ ראשון, אסור לסמוך על הנס. אתה צריך קודם כל לקחת איתך כלי נשק, כדי שאם חלילה יהיה מלחמה, אתה תילחם. כמו שהקדוש ברוך הוא אומר בפסוק, ונראה העם מלחמה ושבו מצרימה. הוא לא רצה שהם ילחמו. הוא היה צריך להעלות אותם דרך עזה, מהדלטה, מי שמכיר את המפה, מפה מאוד פשוטה, מהדלטה להכניס אותם דרך עזה לתוך ארץ ישראל ונחמר. כמה ימים זה היה? 11 יום מחורף דרך הר סעיר עד קדש ברנע. 11 ימים של הליכה. זה מה שהיה צריך להיות. רק מה? פניראה העם מלחמה ושבו מצרימה. אם אני מכניס אותם דרך הפלישתים הפלסטינים שעוד נמצאים שם, זה לא אותם פלסטינים, אלה שפה בכלל זה דור חדש, אלא הם שום חזקה על הקרקע, שום דגל, שום ממנון, שום מטבע, שום תרבות, לא הביאו כלום, לא הוכיחו את החזקה שלהם בכלל על הקרקע, זה אומות נבדים שהביאו אותם עוד מכל מיני מקומות והתכנסו פה לארץ ישראל וכבר טוענים שכאילו הקרקע שלהם. עם קרקע שלכם, בואו, תראו לנו את התרבות ההיסטורית שלכם. איפה? מי היה המלך שלכם? מה היה המטבע שלכם? מה היה המנון שלכם? איזה דגל היה לכם לפני זה? מה היה? כלום, אין כלום, ריק, כלום. העיקר כיבוש. באים אליך, אומרים לך, זה הכיבוש. בינתיים הם באמת זה הכיבוש. עכשיו הם כובשים אותנו. כל ה-50 וכמה מיליארד נותנים להם בשביל שהם יגדלו מעלה-מעלה. אתה רואה מה זה? עוד מעט יבוא המשיח צדקנו, יעשה סדר במדינה. נגמר הסיפור. אז זה טעם ראשון, אסור לסמוך על הנס. יכול להיות, ברגע שעומד לך איזה אחד משלהם, בא יושב ראש הכנסת ואומר למי לדבר ולמי לא לדבר, אז מי שולט?
יש דבר כזה? בארצות הברית היא ארץ פטריוטית. אם היה מישהו מעז להוציא מילה אחת נגד, נגד ארצות הברית, היו עורפים אותו בראש במקום, בלי לדבר, בלי לדבר. ופה, תראה, כל אחד מדבר, פותח את הפה, נגד המדינה, נגד, נגד הכל. אז זה חמור מאוד מה שהולך, ואנחנו נחכה, אנחנו נחכה, אנחנו נחזיק. זה אותו חבלי משיח, אין מה לעשות. זה... עד זיבולה בטרייטה שלהם ייגמר, ילכו, ואנחנו עכשיו נשאר פה, יבוא משיח צדקנו, יבנה לנו בית המקדש, ונגמר וגר זאב עם כבש. משה, יש לו פגישה עם סמי. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. סמי, אתה לא מכיר אותו? תכיר אותו, עוד מעט. אז דבר ראשון, למה הם יצאו עם כלי נשק? אסור לסמוך על הנס. זה דבר ראשון. אז צריך ללכת בדרכי ההשתדלות. אז דרכי ההשתדלות זה לקחת נשק, לקחו איתם נשק. זה דבר ראשון. דבר שני, השם ביקש שיצאו חמושים. למה? למה היה צריך שיצאו חמושים? לעשות להם כבוד כאילו הם ניצחו את מצרים. כמו שכתוב, אשריך ישראל, מי כמוך עם נושע בהשם. אז מי מושיע אותנו? השם. מה ממשיך הפסוק? מגן עזריך ואשר חרב גאוותיך. חרב גאוותיך? חרב זה אצל עשיו, כתוב על חרבך תחיה. אנחנו חרב גאוותיך. הרי הפסוק סותר את עצמו מהרישה לסיפה. ברישה אמרת, עם נושע בהשם. הוא זה שמושיע אותנו. אז על מה אמר חרב גאוותיך? אלא לומר לך שהקדוש ברוך הוא רוצה לרומם אותנו כאילו אנחנו נלחמנו, שאומות העולם יפחדו מאיתנו, תיפול עליהם אימתה בפחד. איך עושים את זה? שהשם נלחם לנו אבל כאילו אנחנו נלחמנו. איזה ניסים היו פה במלחמת ששת הימים, איזה ניסים. זה לא להאמין, איך צריך רק עיוור בלי עיניים לא לראות איזה ניסים היה פה, כמעט מחקוק את כל המדינה. מלחמת יום כיפור בגלל הנוק, השסמה גולדה, גולדה. מפעם הייתי, פעם הייתי בבוקר רטון, נתתי שם שיעור. אז החזירו אותי עם מונית. החזירו אותי למיימי במונית. אז ישב שם איזה גוי שחור בזה. הוא מסתכל עליי, אני ישבתי מאחורה. מסתכל עליי, אומר לי, "You're a rabbi? I'm so excited to see a rabbi. It's first time in my life I see a rabbi." אמרתי לו, "אוקיי, אוקיי, תעזוב אותי עכשיו, רציתי ללמוד." אומר לי, "רבי, tell me, where is God was in the Holocaust? איפה אלוהים היה בשואה? איפה זה עכשיו? מה אני? יש לי זמן לשבת עליו? אני, גמרא אומרת גם אסור להגיד דברי תורה לגוי. דף י' ג' אמר רבי ימי, מסכת חגיגה. וגם דף נ' ת' במסכת סנדרין. אסור לגוי ללמוד ואסור ליהודי ללמד. אז מה אני עכשיו התחיל להוציא עליו את הראש? אז עניתי לו בקצרה, נימוס. כן, לא, שחור לבן, מדור שבע. בקצרה. אז הוא שואל אותי, רבי, tell me, man, what's your name? איך קוראים אותך? אמרתי לו, for what you need to know my name, I'm not going to see you ever again. אני לא הולך לראות אותך לעולמים, אמן נצח סלע ועד. אז הוא אומר לי, come on bro, say it, say it, what's your name? אמרתי לו, my name is מאיר, השם שלי זה מאיר. פתאום, כל הפרצוף שלו דלק, אמר לי, מאיר? וואו, it's a nice one, I love מאיר. אמרתי לו, are you familiar with מאיר? If I'm familiar with מאיר? If I'm familiar with מאיר? Of course I'm familiar with מאיר. אמרתי לו, which מאיר you're familiar with? איזה מאיר אתה מכיר? הוא אומר לי, גולדה מאיר. אמרתי לו, זכותה תגן עליך. אז זה טעם שני, למה אמר שיצאו חמושים? למה? לתת לנו הרגשה כאילו אנחנו נלחמנו. ועוד טעם שלישי, וזה אולי התשובה הכי פשטית, למה יצאו חמושים? היו צריכים להילחם בסוף הפרשה עם המלאק. איך היו נלחמים עם המלאק? בחר לנו אנשים וצא עם הלחם עם המלאק. מחר אנוכי ניצב על ראש הגבעה ומטה האלוהים בידי. אומרת הגמרא כ"ט במסכת ראש השנה, שמשה רבנו הרים את המקל שלו, היו מסתכלים, נלחמים ומסתכלים על משה. נלחמים ומסתכלים על משה. כשהוא הרים את המטה, הם הבינו שהשם נלחם להם. פתאום החרבות היו הולכות לבד. טה, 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 טה. היה הולך לבד החרבות. אבל כשמשה כבר ידי משה כבודים ויקחו אבן וישימו עליו וישב תחתיה, הוריד את היד, אז ממילא הם הרגישו שכוחי בעוצם ידי וגבר העמלק.
שמה שואלת הגמרא, וכי ידיו של משה נוצחות במלחמה, אלא אם אתה הולך בלב שלם עם הקדוש ברוך הוא, הוא נלחם לכם ואתם תחרישון, אבל את ההשתדלות אתם חייבים לעשות, אתה לא יכול לשבת בבית ולהגיד הוא ילחם לי. ולכן זה הטעם למה הם עלו חמושים. למה? כי בסוף הפרשה שלנו הם היו צריכים להילחם עם עמלק. בא עמלק הרשע, המלחמה הכי קשה שהייתה לעם ישראל, זה היה מלחמה עם עמלק, הרשע הידוע. לכן עמלק ראשי תיבות, עין עריות, מם מאכלות אסורים, למד לשון הרע, קוף קמצנות. זה ראשי תיבות עמלק, תילחם בעמלק. מה אתה צריך להביא? תביא עמלק אחר שילחם נגדו. עין ענווה, מם מצוות, למד לימוד תורה, קוף קדושת הברית. אז זה עמלק יבוא וילחם בעמלק. ויאמר משה אל יהושע, בחר לנו אנשים וצא ילחם בעמלק. למה אתה לא נלחם? תילחם אתה, צא אתה תילחם. עלי משה רבנו היה גיבור. אמרתי לכם, 10 אמות היה, צדיק בית מסכת שבת, 5 מטר היה משה רבנו. שמשה ילחם בעמלק. אז יש מי שתראית, משה היה צריך להילחם בעמלק העליון ויהושע בעמלק התחתון. לכן לא הייתה ברירה. אנוכי נשב על ראש הגבעה ועמלק נלחם נגד הברית מילה. הוא היה תופס את הבריתות, חותך להם את האורלות והיה זועק למעלה תול מה שביקשת. היה לו איזה עניין להכעיס את הבורא ברוך הוא. מי שצבא על צער מילה יכול להילחם בעמלק. משה רבנו נולד מעול ותאר אותו כי טוב, הוא לא סבא על צער המילה. לכן משה לא יכל להילחם בעמלק. מי שסבא על צער המילה, הצער של המילה תבוא ותעמוד לו כשהוא נלחם נגד עמלק. והזוהר חדש למד חטא מודבט תראית שצרת עמלק באה על מכירת יוסף. למה? כי יוסף הצדיק הוא כנגד הברית, כנגד היסוד. אז זה הטעם שעמלק קראת להם דווקא את הברית. משה היה משבט לוי, שבט לוי גם היה במכירה. אז אם משה יבוא להילחם בעמלק, הוא לא יצליח. אבל יהושע הוא היה משבט יוסף. ולכן יהושע, כך כותב הזוהר חדש, יהושע יכול היה להילחם בעמלק ומשה רבנו לא יכול. ויחלוש יהושע את העמלק. מה זה ויחלוש? ויהרוג. מה ויחלוש? אומר הרמ"ח, עמלק היה מחשף, הם היו מחשפים, היו לוחשים כל מיני לחישות וכישופים, וזה ויחלוש וילחוש. היו לוחשים, ויהושע גם היה, בעצמו היה יודע קבלה מעשית, היה לוחש כנגד הלחישות שלו. מרן החידה בלחם מן השמיים, אות למדי, כותב, יהושע ראשי תיבות ויחלוש על ידי שמות הקדושים. גם הוא היה יודע ללחוש לחישות, והם היו, זה הייתה מלחמה על טבעית. וכמובן, העיקר של הפרשה הזו, שירת הים. ושירת הים, כולם שרים, השיר עלי השם, כי גאו גאה. לא יודע שאתה שר את זה, תמיד ריח של צ'ולנט יש לך באף, ככה זה עובד. היה פעם מעשה. מעשה היה במלך אחד ששאל, שהיה מדינה, שתי מדינות. אולי נתחיל לכם יותר מעניין. היה פעם תלמיד אחד בא לרב שלו ושאל את הרב שלו למה הקדוש ברוך הוא לא הביא להם את כל הכסף ממצרים. הרי אמרנו תורי זהב נעשה לך עם נקודות הכסף, תורי זהב זאת ביזת הים עם נקודות הכסף ביזת מצרים, שגדולה ביזת הים יותר מביזת מצרים. ביזת הים התעשרו ממנה הרבה יותר מאשר ביזת מצרים. למה לא נתן להם את הכל כבר במצרים? היו לוקחים את הכל במצרים, היו בורחים ממצרים עוד יותר מהר. למה? כי לא רצו שהמצרים יתחרטו, שיקחו את כל מצרים, יעשו אותה כמצולה שאין בה דגן, או דגים, דף ת' עמוד ב' ממסכת ברכות. למה הביא להם את הכסף של מצרים רק בים? וזה היה נס על גבי נס, במקום שהכסף והזהב ישקע בים, הכל צף למעלה והגלים הביאו את הכל לים, וכולם עטו על הטרף, לקחו את הכל. ולמה לא הביא להם את הכל כבר שמה? מעשה היה, זה סיפור יפה, מביא אותו רבנו יוסף חיים עליו השלום מבגדד. מעשה היה באדם אחד שממלכה, שהיה להם שטח שהם היו רבים עליה. ממלכה הזאת אומרת זה שלי, הממלכה הזאת אומרת זה שלי. אלה מביאים לוחמים, אלה לוחמים, אלה נופלים. 20 שנה מלחמות על שטח גדול ואין הכרעה. אלה חזקים, אלה נופלים, לא מצליחים. עד שבא המלך של אחד המדינות עם רעיון, אמר למדינה השנייה, תשמע, למלך של המדינה השנייה, תביאו את הלוחם הכי טוב שלכם. אנחנו נביא את הלוחם הכי טוב שלנו,
נחפור בור בקצה המגרש. מי שיצליח לזרוק את היריב לתוך הבור, המדינה השנייה לוקחת את השטח. כבר 20 שנה אנחנו נלחמים, לא מצליחים. תביאו את הלוחם הכי שלכם, אנחנו מביאים את הלוחם הכי טוב שלנו, יעשו מלחמה, כמה זמן שיקח להם, מי שמפיל את השני לתוך הבור, אז המדינה השנייה לוקחת את השטח. מה אתה אומר? אומר טוב מאוד, לחצו ידיים, הביאו את הלוחם הכי חזק שלהם, אריה נואף. זה אחד ככה, אבו סווארי. האלה הביאו להם גם כן, אני יודע מה, אחד גם כן. משה. משה. ככה, רול קוגן הביאו שם, מה-WF. הביאו אותו ככה, יאללה, איקון, אכן, הורידו תלות, צא. נלחמים, תא, נותן לו, והוא נותן לו, והוא תא, תא, תא. ככה שעתיים, מלחמות. אחרי שעתיים הגיעו לקצה של המגרש, הבור נמצא בקצה השני של המגרש. אחד הלוחמים כבר לא היה יכול יותר, אמר נואש, עמד להתעלף, תפס אותו החבר שלו, הרים אותו היריב שלו, הרים אותו, ובא לרוץ, נזרוק אותו לתוך הבור. וכל הקהל קם, תקום, תקום, והמדינה השנייה, תוריד אותו, תוריד אותו, רעש, בלגן, והמלכה כמעט מתעלפת, והמלך עושה לה ככה, וואו, רעש, בלגן, לא ידעו את נפשם, איך שהגיע, בא להוריד אותו בתוך הבור, פתאום ההוא מלמעלה מתגלגל, התגלגל, דחף אותו עם הרגליים ונפל, המוביל נפל לתוך הבור. שבא המלכה, נתנה לו סוף שבוע באילת, מלון מלכת שבא, העבירו לו שם כל מיני צ'וקולדים ועניינים, ואז היא שאלה אותו, כמובן הביאו לו אותו סטלה, סטלה? סטלה? טסלה, טסלה. איזה, כן, הביאו לו גם ככה, עוד כזה, היה מבסוט, אמרה לו המלכה, רק אני חייבת לשאול אותך שאלה, למה הורדת לנו את הלב, למה? למה? לא יכולת אתה להרים אותו? אתה יודע, כל הדרך הזאת אני כבר קיבלתי ידי מצאבת, לא יכולה יותר. למה אתה, לא יכולת אתה להרים אותו? אמר לה, ואני ארים 250 קילו את כל המגרש הזה עד לשם, אז תגיד לי לו תודה רבה על ההובלה, הוא הרים אותי עד שם, ואז זרקתי אותו לתוך הבור. אמר הקדוש ברוך הוא, אני אתן לבנים שלי להרים את כל הכבד הזה ממצרים עד לים סוף, ניתן למה. כל יצוף, ויקחו את כל הכסף, וזה ביזת מצרים יותר גדולה מביזת הים. רבותיי, היום זה ההילולה של הרשש, אנחנו, אתם מוכרים את הנר? משה, בוא, אתה רוצה להדליק לכבוד הרשש? טוב, אז אנחנו נדליק לכבוד שר שלום שרעבי עליו השלום, שהיום זה יום פקודתו, קדוש עליון יאמר לו, רבי חיים פלאצ'י כותב שהוא עצמו גלגול רבנו הארי, וזה פלא עצום להיות להגיד דבר כזה, וכולם הסכימו איתו, והרב הלל מביא את זה, יש לו ספר אהבת שלום, וכותב הרב הלל שמה שכל המקובלים האחרונים הסכימו פה אחד שזה גלגול רבנו הארי, כי לפני שרבנו הארי נפטר, הוא אומר, לא תהיה, בא אליו רבי יצחק הכהן, אמר לו רבנו, זה מה שהבטחת לנו, עכשיו אתה עוזב אותנו, איפה מה שהבטחת ללמד אותנו תורה? אמר לו, אם תזכו אחזור עליכם, ואין לך עסק במסתרות, איך תהיה ביעתי עליכם, אם בחלום, אם בעקיץ, אם בגלגול. ומיד נפטר רבנו הארי לבית עולמו, וכל המקובלים סוברים שהוא חזר בגלגול רבנו הרשש, וחזר לבאר את דבריו. למה? יש דברים של הרשש, אתה נדעם לראות בסידור שלו, ובנהר שלום, וברחובות הנהר, דברים שהוא כתב זה אפלה ופלה. ולכן יש לנו עניין מאוד לרומם את עוד קדושת הרשש, לא שהוא צריך אותנו, ולהדליק נר לעילוי נשמתו התאורה, וכל אחד יעשה ככה בבית, וישים צדקה לעילוי נשמתו, ויבקש איזה בקשה לעם ישראל, שהקדוש ברוך הוא יציל אותנו מכל מיני אין בישין. זקו ברוך לכבוד מורנו שר שלום שרעבי, בעזרת השם שיהיה להצלחת, שיהיה להצלחת כל הקהל הקדוש הזה ובבית ובעולם וכל עם ישראל בכל מקום משבותיהם. רבי חנניה בן עקשיא אומר, הצעה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל לבחר חרבה להם תורה מצוות שנימר אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר.